היי, כאן ג'קי, והיום אני רוצה להסביר לכם על כיסא האוכל החדש שלנו, בייבי בוס סלימיט. הסלימיט מגיע כמו כל מוצר בייבי בוס, עם גב יצוק מפלסטיק, תמיכה מרבית לגב, לפיזור לחצים, לשהייה ארוכה וממושכת, לנוחות מרבית. בנוסף יש ריפוד PU לזר, שזה דמוי אור, קל מאוד לניקוי, עם מטלית, עם מים, ממש בשנייה הכל מתנקה. יש 5 רתמות חגירה לתינוק, לבטיחות מרבית. לא תרצו, ניתן לפרק את הרתמות העליונות ולחגור רק עם הרתמות מותניים. בנוסף יש לי תפס הגנה מלמטה למגש אם הייתי מנומנם ושכחתי לחגור את התינוק. מדרך הרגליים של הסלימיט מתכוונים לשלושה מצבי גובה בהתאם לנוחות הרגליים של התינוק. לסלימיט יש 3 מצבי שכיבה, מצב שכיבה, מצב ביניים ומצב ישיבה זקופה של 90 מעלות. יש 5 מצבי גובה, מצב נמוך, אם אנחנו יושבים על קורסה בסלון, אנחנו רוצים להתאים את הכיסא לגובה שלנו. כל מיני מצבי אמצע, בהתאם לבית שלכם, לנוחות שלכם ולנוחות של התינוק, ומצב גבוה. בנוסף, הסלימיט בא עם מגש כפול, החלק העליון נשלב בקלות, אין לו משקל, לכן קל מאוד לנקות אותו בכיור. בנוסף, מי שמקפיד בשרי חלבי, זה עוד פטנט מצוין. יש מתקן גם לקוס שלא תיפול. המגש עצמו מתכוונן בהתאם לנוחות התינוק, וכמובן שגם נשלף לגמרי אם אנחנו רוצים להתמיד מתחת לשולחן. מבחינת הקיפול, לפני הקיפול נראה לכם עוד דבר חשוב, בסלימיט יש גלגלים סמויים, לכן קל מאוד לנייד אותו בבית ולא צריך להרים ולשפוץ. והקיפול עצמו נורא נורא פשוט, אנחנו מביאים אותו למצב הנמוך, שני לחיצות והכיסא כבר מקופל. עכשיו כל הקסם של הסלימיט זה הדבר הבא, עוד 2 לחיצות וכל המוצר מתקפל, ואז אנחנו מקבלים מוצר שלא תופס שום מקום בבית, הוא גם נורא נורא קל, אפשר להחסן אותו בין מקרר לקיר, בין הארונות, דברים כאלה, ואז זה לא מפריע בבית. ובנוסף גם באחסון כל הבד נכונס כלפי פנים, זה נקרא clean fold כמו בעגלות שלנו, וכך הבד לא מתלכלך מאבק או כל מיני דברים שיכולים להפריע לו. מבחינת הפתיחה מאוד קל, הוא פותח את הרגליים, פותח את רגלי הכיסא והכיסא פתוח, ואנחנו מוכנים לאכול.